כן, עשיתי וידאו. הנה, נותן לך. אני לא יודעת אם זה כל כך טוב למיציים, הוא לא משתעל. מה זה יעשה לו? לא, ליציים, לא. כן. לא, איתו שלי משתעל, ואני לא רוצה ש... תיתן לו בכוס אחרת, תן לו כוס אחרת. כן, נראה לי, איתי שידו איתי לא כל כך מרגיש טוב. איזה חמוד אתה. הנה, אמא שלך חזרה עם השנוקים. זהו, תיתן לו... אמא שלך הביאה שנוקים. אם החיידקים עברו, הם עברו כבר.